לכן, בתחילת ההליך של אימון, אם זה נושא שהוגדר כמטרה אימונית וכבקשה אימונית, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשב עם מזמין השירות, עם המנהל או עם מנהל כוח אדם, וגם אולי עם הצוות, ואנחנו נחשוב ביחד באיזה מדדים אנחנו נבדוק את העלאה של המוטיבציה בטווח הזמן הזה שהגדרנו. אז זה יכול להיות על ידי, למשל, מידת שביעות רצון הלקוחות מהשירות שהם מקבלים, על ידי איזשהו שאלון משוב לעובדים. למשל, אולי בדיקת הכמות נוכחות בתוך הארגון, אולי פתאום פחתה, יש יותר נוכחות, היא יותר מסודרת, יותר רציפה. אפשר לבדוק את זה למשל על ידי זה שאנשים מוכנים לקחת על עצמם יותר אחריות, יותר משימות. אפשר להחליט ביחד מהם המדדים שבודקים את העלייה בשביעות הרצון. כמובן, תוצאות עסקיות, ברור ומובן מאליו, שכשאנשים עם מוטיבציה יותר גבוהה, אז כמובן גם התוצאות העסקיות יהיו בהתאם.